שושנה, בואי כבר, בואי. יש את המסיבה של רמי, נו, בואי כבר, בואי. לא נספיק לברכות, מהר. שיר לרמי היקר, מכל הלב. ראיתי אותו בפעם הראשונה, שרתי לו שיר על אהבה, סרצה. הוא היה מופנם ולא הזיז גבה, נבהלתי קצת, הרגשתי דאגה. אולי לא התקבלתי והכל נדחה, אבל תמיד רציתי לשיר במקהלה. אולי לא התגשם לי החלום והוא התפוצץ כמו בלון. אז אחרי יומיים קיבלתי הודעה, ברוכה הבאה גברת, התקבלתי בקהילה. וכל המצב רוח ברגע השתנה, הקסם של אירוע, חיים במקהילה. זמר יו יו, זמר. רמי היקר, רציתי שתדע, אני מאוד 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 אוהבת אותך. אתה מסמר שלנו, דגול ומקצוען, מאוד רציני וגם חברמן. רמי, חומד, איש יקר, רציתי לאחל הרבה ברכות. זו זכות גדולה לשיר איתך. תודה רבה שאתה כאן. נמי, תודה רבה. רמי, תודה רבה. רמי, תודה רבה. רמי, סיום עונה שישית, אנחנו חוגגים, ואני לך אומרת תודה רבה על יצירה, אהבה, נתינה, וכל מה שעשית. תמשיך להיות וירטואוז ענק, יוצר כמו שאתה. אוהבת אותך מאוד, חברה אישית לחיים. תודה ענקית. רחלה. רמי היקר, מאחלת לך קודם כל בריאות. אחר כך המשך פורה של עשייה, עבודה, הלחנה, הופעות והצלחות. המוזיקה היא חלק בלתי נפרד מחייך, ולכן מאחלת שחייך יתנגנו כקונצרט. מוזיקה שקטה וצלילים נעימים, ותראה איך חלומותיך מתגשמים. שהשמחה, מוזיקה וריקודים אותך יקפיצו למרומים. בשבילי המפגש השבועי מעניק שלוות נפש ורוגע. מאחלת לקבוצה יקרה המשך פעילות, פגישות, שירה, הצלחה ואהבה. ממני, מלי ומאיר יחיאל, חבורת הזמר שיבה 2016. איך הכרתי את רמי לראשונה. במסגרת עבודתי הגעתי לבית סורסקי, ובעד לאחד הדלתות שמעתי קול של שירה. אני זוכר את השיר עד היום. זה היה האילנות כל כך כבדים, מכביד הפרי את עבדים. החזקתי את עצמי לא להתפרץ לחדר. אמרתי, אני חייב להיכנס ולשיר. אבל מצד שני אמרתי, מה לגבר בן 67 שהולך לשיר פעם ראשונה, הלוא יגרשו אותך בבושת פנים, אתה עושה צחוק מעצמך. למרות הכל, כמו ילד מבויש שהולך לגן פעם ראשונה, נכנסתי לחדר ולהפתעתי התקבלתי ללהקה, ואיני יודע אם זה בגלל חוסר הגברים שקיים בלהקה, או שפשוט לא היה נעים להם להעליב אדם מבוגר. והתקבלתי, והלהקה הפכה לביתי השני. נועם הליכותיו של רמי, תקנו בביטחון.
והפכו את שנותיי ליותר מעניינים בתקופתי האחרונה. הלהקה הפכה למשפחה, ואני רוצה להודות לרמי על כל הדרך שעשינו, ועוד נעשה. בריאות ואושר לכולם. טוב. ביי. מה קורה ארז? מה העניינים? אחלה, יופי, יופי. איך הקטיף היום? אנחנו באנו במיוחד לקטיף, לכבוד רמי. נכון. זה קטיף נקרא רמי הראל. ואנחנו הולכים לקטוף לך פה סברסי. וואו. וואו, וואו, וואו. רמי במסיבה שלך. איזה בורקס אני הולך להכין. הוא כבר אחרי בורקס. איזה בורקס הוא שלך? הסרט... הוא בוגד בבורקס שלי? לא, הסרט הזה עכשיו הוא כבר אחרי הבורקס. הוא אחרי בורקס. בסדר. איך הבורקס? זה קדם בורקס. שיהיה לך זה אחלה... בורקס ממולא בסברס. אל תגלה לי, זה הסוד של המתכון. בטח. זה מפתח את הכל, חבל על הזמן. תשמע, מה אתה אומר? אנחנו נעשה איזה חזרה פה איזה יום אחד. יאללה, פה בשדות. יאללה. תראו איזה יופי, תראו. על הבוקר עם בוא נעשה השמש פיתוח קול הראשונה. פה, שיראו אותנו. לה. שתדעו לכם, בטבע הרבה יותר טוב, הכל יוצא, חבל על הזמן. נכון. איך הקוקה קולה? עברו 6 שנים של עבודה משותפת איתך ועם החבורה, שנים נפלאות ויפות. מה שאני מאחלת לך זה שתמשיך לאבד לנו שירים יפים, ושנמשיך להיות חברים, ושנמשיך לשיר בכיף איתך. רמי, הרבה זמן לא ראיתי אותך. מה, אתה חושב ששכחתי אותך? לא. אף פעם אני לא יכול לשכוח אותך. אני רוצה שתדע, לא רק אני אוהב אותך, כל הבית חולים אוהב אותך! רמי יקר, אוהבים, מתגעגעים ומחכים כבר לתחילת החזרות בשנה הקרובה. אמן! If the sky falls, if the world ends, if the sun sets and the rivers turn red, if we get lost in the twilight, somehow I know we'll be alright. 'Cause I got you, and you got me. כשהשמיים נופלים והסוף נראה קרוב, כשהשמש שוקעת והנהרות מאדימים, אם נלך לאיבוד בסד דמדומים, איכשהו אני יודעת שעל הכל מתגברים. רמי, בלעדיך כל זה לא היה קורה. היי רמי יקר, עברו להם 6 שנים מלאות שאנחנו ביחד, עם הרבה מוזיקה והרבה הנאה, ומפגשים נהדרים פעם בשבוע, בתנאים. יכול להיות יותר טוב, אבל כולנו כמובן מאוד אוהבים אותם. אני רוצה לברך אותך קודם כל בבריאות טובה, להודות לך על כל השנים המופלאות שהיית איתנו ונתת לנו את העיבודים היוצאי דופן והמיוחדים האלה. חלק הכי מצחיק בעיבודים שלך זה שאתה בא, היום מתחילים חזרה, והיום אנחנו לומדים שיר חדש. ואז בוא נשיר את השיר החדש כולנו וניסונו. כולנו שרים, כולנו נהנים, ואז אתה אומר אוקיי, עכשיו נלמד קולות. האלטיות זה בשבילכם. ואז אתה מנגן איזושהי מנגינה שלא דומה לשום דבר. והחוויה שלך זה בתוך הקלידים. החוויה שלנו זה להסתכל לפרצופים של הבנות בעיניים ולראות את ההוויות שהן עושות מהשוק שכל מה שידענו עד עכשיו לשים בצד והולכים ללמוד מנגינה חדשה לגמרי. ובזה אתה באמת מאסטר. לתת לנו מנגינות שונות ומשונות שלא דומות בשום דבר, רק כשכולנו שרים את זה ביחד, זה נשמע גן עדן. אז אני מודה לך על כל השנים המופלאות, על העיבודים הנהדרים, על הביחד, על הבן אדם שאתה. מאחלת לך רק בריאות ואהבה גדולה גדולה. נוגה. אני כל כך שמחה שאני יכולה לברך אותך על מה? לברך אותך שאתה איתנו בחבורת הזמר, שאתה המנהל המוזיקלי הכי טוב שיש, שאתה סובל אותנו למרות שאנחנו עושים לך כל כך הרבה בעיות, אבל אנחנו כל כך אוהבים אותך, וכל כך כיף לבוא לחזרות, וכל כך כיף לשיר איתך, והלוואי שלא ייגמר לעולם. ותשמור על עצמך, ותהיה בריא לנו תמיד, ושאנחנו נהיה בריאים לך תמיד, באהבה מאוד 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 גדולה. נשמה אתה! הכל שנינו
שנים שלי, אחרי הכל שנינו טריים של זמן, אחרי הכל שנינו יבשת ועוד יבשת, רק אתה, רק אני, רק אתה, רק אני. אחרי הטירוף, אחרי התשוקה, התשוקה, רק אני, רק אתה, רק אתה.